הכל כך יפים שלכם, והכל כך מהירים וזוהרים שיש לכם היום. ואני מרגישה שזה הזמן הכי נפלא לברך אתכם. אתם יודעים מי יכול לברך אתכם? לא. מי נמצא היום בגן אורח ואורחים יקרים? אבא ואמא ואחים שיכולים גם לברך. בסדר? מי יתחיל ראשון? שחר רוצה תלחץ לו את היד, תיזהרו רק מעט. שלום יהיה ילד טוב, תמיד ימשיך לסדר לפה. עוד מישהו רוצה לברך? אני רוצה. רגע חברים, רגע. אם נספיק אנחנו גם נברך, אבל תהיה לנו קצת עמוס. ילד. אני מאחלת לרע שימשיך להיות ילד מקסים, שיהיה בריא, שכל הווירוסים ידלגו עליו. באשר הם. שימשיך להיות ילד מקסים. אמן. אנחנו לא מצליחים לעבוד. לא הרקדתי אתכם, תדעו, ולא זה, ברכה מקרוב, נלחץ להם את היד.